שאתם מכירות שלא היה לכם לוק כדי להסתיר את הלוק הבא? יאללה, שלום. שלום נכדה שלי. אגב, אם כבר דיברנו על משפחה, מה קורה, חיה? היי, היי, היי. טוב, אז עכשיו אנחנו נציג את הבנות הבאות. רגע, הם פה? כן, אוקיי, כן. אנחנו נציגות את ג'ואן. את יודעת מי עולה עכשיו? אנחנו הולכות למרוח את זה עוד הרבה. אמא לה, בוקר טוב. מה הולך שם? צהריים טובים, מעניינים. נמי, אפשר לחבוד, זה בסדר. אז אנחנו נציג אותם? אז תני את הצידי. מי הראשונה? אז אני אציג את ג'ואנה רס של העיניים הרבה, ואת תציגי את אסיס דיורס.